אבל ההידרדרות הביטחונית לפחות החלה בקדנציה שלו. תתחיל כבר קצת ירוק? כן, כן, אתה יודע, זה יתכסה לגמרי. המדהים פה זה כמה היא שקטה אז. כן? אני חושב שהאיזון הזה בין הרתעה צבאית ומחיר הפסד אזרחי מייצר את האיזון הזה. יודעים שיקרה משהו, הם גם יחטפו וגם ישלמו. כן, עזה שקטה עכשיו גם אחרי 140 הרוגים פלסטינים ביהודה ושומרון. במבצע עלות השחר חמאס נשארה מחוץ ללחימה, אבל עזה כבר רשמה את ההישג שלה לפני שנה וחצי. במטח אחד לירושלים גררה חמאס את ישראל למבצע שומר חומות, והצליחה בפעם הראשונה לחבר בין הזירות הפלסטיניות, וחמור מזה, להבעיר גם את ערי ישראל. בהוראות מאי 21 הותירו פצע פתוח בתודעה הישראלית. מתעלם מאירועי הטרור שקרו, גבו מאיתנו מחיר מאוד מאוד כואב. וואו, עכשיו מה? בן גביר יפתור את הבעיות, אתה חושב באמת? מה, להחזיק אקדח והתחבות אחרי משאית זה פתרון למשהו? לא, יש דברים אמיתיים, נעשה אותו. אני מתעסק עם מציאות, אני מדבר עם מי שאפשר, נלחם במי שצריך, וזה מה שעשיתי. ושתתדבר עם אבו מאזן, הוא לא חבר שלי ולא יהיה חבר שלי. השיח שלי מקדם תיאום ביטחוני. מה אנחנו רוצים פה? מדינה דו-לאומית? זה מה שמציעים פה? רוצים לוותר על מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית? רוצים שנעשה את זה? זה הכיוון? ואני יכול ללכת לשם. כן, שיש מישהו אומרים, התשובה זה התיישבות. עוד טיפה סיפוח, עוד טיפה דברים כאלה, למה לא? למה שזה לא יקרה? ואני חושב שצריך לחזק את ההתיישבות, וצריך לשמור על בקעת הירדן, וצריך לחזק את הגושים, ועשיתי, השארתי 10,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון. הנה אני, שביבי קורא לי שמאל, מבוסס על כלום לדעתי, אבל לצורך העניין, אני השארתי 10,000 יחידות דיור. מי השאר אותה? אני. בדבר אחד שיקר במיוחד לליבו הוא מודה שכשל. לא הצליח להעביר מתווה שירות חדש כזה שיגדיל את שורות המשרתים את מדינת ישראל. היום מודל כזה נראה רחוק מאי פעם, כאשר גם במחנה שלו יש כבר סימני שאלה על השירות בצה"ל. כן, אני שומע קולות כאלה שאומרים, טוב, אם לא משרתים אז אף אחד לא משרת. פה למשל יכולה להיות סכנה אדירה. למי אתה אומר את זה? לקואליציה? לכל אזרחי ישראל. שכמעט מחצית מחבריה או שלא שרתו או שילדיהם לא משרתים? זה מאוד חמור, ואני חוזר ואומר שזה המצב, זה לא משהו טוב. צריך לדאוג שיהיה פה שירות לכל. אי אפשר יהיה להחזיק את המדינה, אלא אם כן רוצים ללכת למודל של צבא מקצועי. אני חושב שזה חשוב, ואני אומר לכם, בלי צה"ל חזק לא תתקיים מדינת ישראל. צה"ל חזק לא יהיה אם הוא לא יהיה צבא העם. צבא העם לא יהיה אם לא יהיה מודל שירות מעודכן. וזה מה שניסיתי לקדם. אתה חושש מתופעות רחבות של השתמטות? כן. אין שום, זה לא מסובך. לא להתגייס לצה"ל היום זה קל.